פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בפעם הראשונה פגשתי את אלי לפני 30 שנה, זה היה אחרי ההרצאה שהתקיימה אצלו בבית בארצות הברית, כשהוא רק התחיל לעשות את הצעדים הראשונים שלו בעולם התשובה. אלי נולד והתחנך בבית מאוד ישראלי ומאוד ציוני בירושלים, אבל בזה הסתכם פחות או יותר הקשר שהיה לו עם היהדות, בעיקר פחות. הוא הגיע לארצות הברית עם סיומו של טיול שהוא ערך בדרום אמריקה, חלום ישן שהגשים אחרי השירות הצבאי שלו, כשבטיול עצמו הוא מחק מהזהות היהודית שלו גם את המעט שעוד היה בה. אני נס, ככה אלי אומר לי בחיוך כמעט בכל שיחה. אני חוזר על זה הרבה פעמים, אהרון, בגלל שאתה פוגש לא מעט אנשים, ואני יודע שלא תמיד אתה רואה פירות בטווח המיידי. לכן אני מדגיש את זה בפניך, כדי שלעולם לא תתייאש מאף יהודי, גם אם הוא מאוד רחוק ומסויג. ואם אהרון בכל זאת יקרסם בך הייאוש, תזכור אותי, אומר לי אלי, אין הרבה יהודים שהתרחקו כמוני, ואם אני הצלחתי לחזור מאיפה שהייתי, כל אחד יכול. השבוע אלי הגיע לישראל כדי לחגוג את הפסח בארץ הקודש. כשנפגשנו, אלי בישר לי שהפרק האמריקאי בחיים שלו הסתיים לתמיד. את העסק הוא אמר כבר מכרתי, ואני בעיצומו של משא ומתן אהרון עם קונה שמעוניין בבית שלי. מיד אחר כך אני אורז מזוודות ומגיע, הפעם לתמיד. מאז שבת שמחת תורה תשפ"ד הוא סיפר, אבל בעיקר אחרי שראיתי אמריקאים מדושני עונג משתתפים בהפגנות התמיכה בפלסטינים וזועקים בגרון ניחר ובלב מלא שנאה, מדינה אחת מהים עד הנהר, וזה למרות שאין להם אהרון טיפת מושג איפה נמצאת מדינת ישראל על המפה, ולמרות שיהודי מעולם לא עשה להם רע. באותו רגע הבנתי שאין עתיד ליהודים בארצות הברית, ואם אין עתיד, אהרון, אז בשביל מה להישאר שם? דע לך, אהרון, הוא אמר, מאז ומתמיד יהודים תמכו במפלגה הדמוקרטית מתוך אמונה ששוחרי שלום, שוויון, אהבה וצדק יהיו נוחים יותר ומאירים פנים יותר ליהודים מרפובליקנים, לאומיים ודתיים. אבל פתאום מתברר, אהרון, שדווקא הדמוקרטים, אוהבי השלום והמיעוטים, חובבי בעלי החיים ואיכות הסביבה, דווקא הם אלו שקוראים להשמדת ישראל, ואם הם כאלה, מה יש לי לחפש ביניהם? יש לי, אמר לי חברים ישראלים, שהיגרו לכאן לפני יותר מ-30 שנה. מאוד הצליחו כאן, אהרון, הוא מתעסק בנדל"ן, אשתו משמשת כפרופסורית לפסיכיאטריה באוניברסיטה מאוד חשובה, הם משכילים, עמידים, תרבותיים, מנומסים, בקיצור הכי לא ישראלים. ככאלה, עם הקהילה היהודית באזור המגורים שלהם מעולם לא היה להם קשר, ואת הבת היחידה שלהם שנולדה אמריקאית לכל דבר, הם שלחו כמובן ללמוד בבית ספר ציבורי ולא יהודי. ככה שלא צריך לנחש, אהרון, שהזהות היהודית שלהם התנקזה לסעיף הלאום שבתעודת הזהות הישראלית, שאותה הם כמובן לא חידשו מאז שפג תוקפה. אלא, אהרון, אמר לי אלי, השנים עושות את שלהם, וגם החיים, כשהם קצת התבגרו והתברר להם עד כמה הבת האהובה שלהם מנותקת לא רק מהזהות היהודית, אפילו מהציונות ומהישראליות, שהם ערכים שעליהם הם התחנכו ובהם הם האמינו, ההורים שלה, חברים שלי, התחילו לדאוג. אבל אהרון, כשנודע להם שהיא חברה בתא סטודנטים שמעודד חרמות על ישראל, אפילו בשבילם זה כבר היה יותר מדי. באחד הערבים, כך סיפרה הפרופסור לאלי, החבר שלי, באחת מהשיחות שלהם, שאלתי את הבת שלי, למה היא לא מבקרת במדינת ישראל או לומדת עברית, וכיצד היא מסבירה שכישראלית לשעבר היא חוברת לתא סטודנטים אנטישמי שדוגל בהחרמת קרובי המשפחה שלה שמתגוררים בישראל. ואז הבת שלי ענתה שבניגוד אליי היא לא ישראלית, ושזה שהיא יהודייה הוא לא באמת חלק משמעותי מהזהות האישית שלה, ושאני צריכה לזכור שהיא נולדה כאן בארצות הברית ולא בישראל, ושלכן
היא אמריקאית לכל דבר, ושמבחינתה זכותה להפגין נגד מדינת ישראל בדיוק כמו שהיא מפגינה נגד מדינות דיקטטוריות אחרות. אתה מבין, היא אמרה לאלי, חבר שלי, זו הילדה שגידלנו, סיפרה הפרופסור, ועל טעויות משלמים, ובגדול, ככה זה כשמגלים את הטעות מאוחר מדי. זה אולי יישמע קצת מצחיק, היא אמרה, אבל בגלל הבת הקוסמופוליטית שלי, אני, הפרופסור לפסיכיאטריה הליברלית והחילונית, התחלתי להתפלל לקדוש ברוך הוא, מה שעד אותו רגע מעולם לא האמנתי וחלמתי שאני אעשה. שלי תהיה בת שנאבקת במדינה שעליה ההורים שלי לחמו? היו לא תהיה, אמרתי. מילא להתנתק מהיהדות, אבל מישראליות, מציונות, התפללתי להשם, כי היה לי ברור שבדרך טבעית לא ניתן לשנות אמונה של ילדה בת 20 פלוס שלמדה בבית ספר ציבורי אמריקאי. התפללתי, היא סיפרה, בגלל שבילדותי אני זוכרת שסבא היה אומר שהקדוש ברוך הוא תמיד יכול לעשות ניסים, ואני, היא אמרה לאלי, אני הייתי זקוקה לנס מהסוג הזה. אמרתי לו, אם אתה תגרום לבת שלי לחזור לעם ישראל, הבטחתי לו. לא זו בלבד שאני אכיר בקיומך, ריבונו של עולם, אני אתחיל גם לשמור שבת. לא יודעת, היא אמרה, להסביר למה דווקא שבת, אולי בגלל שהיא סמל מאוד יהודי. בכל מקרה הבטחתי. נו, שאלתי את אלי, והיא באמת התחילה לשמור, ואלי יהיה חיוך ענק. אמרתי לך, הוא אמר, שאסור להתייאש מאף יהודי, נכון אהרון? אז ככה, אחרי הטבח הנורא שהתרחש בשבת שמחת תורה תשפ"ד, ואחרי שהתברר ששוחרי השלום, הסובלנות והמוסר התחילו להפגין בקמפוסים וברחובות, לא נגד החמאס, אלא נגד מדינת ישראל, הבת הקוסמופוליטית של הפרופסור שאלה את החברים הטובים שלה, למה הם מפגינים נגד מדינת ישראל שנאבקת על קיומה, ולא נגד הרוצחים השפלים שאחראים לזוועות שבגללם פרצה המלחמה, והם, במקום לענות, העדיפו אלה שחובבים מיעוטים לסנן לעברה כללות עסיסיות כדי לגרום לה להבין שפרוגרסיביות, ליברליות וקוסמופוליטיות ועוד כל מיני ערכים נוצצים שבהם הם מאמינים, אלו ערכים שלא חלים על יהודים, שאלו ערכים בכפוף לתקנון, ללא כפל מבצעים עד גמר המלאי ובערבון מוגבל. ואז הילדה של הפרופסור נשברה. פתאום הבת שלי הבינה, סיפרה הפרופסור לאלי, שמה שגרם לה לדבוק באדיקות רבה כל כך בזהות האמריקאית שלה ולא היהודית, היה דווקא הניצוץ היהודי. הוא זה שגרם לה לברוח, הוא זה שלא נתן לה מנוחה, והוא זה שהזכיר לה את כל מה שממנו היא ניסתה לברוח. את יהודייה, אמר לה הניצוץ שבתוכה, וככזאת, גם אם תיוולדי בארצות הברית, גם אם לא תדעי כלום על היהדות שלך, יהודייה תהיי. לעולם לא תהיי כמוהם, גם אם מאוד תנסי, ולמרות שהאנגלית שלך הרבה יותר אמריקאית וספרותית משלהם, ואם תחשבי שבכל זאת הצלחת, דווקא אלו שאותם את מנסה לחכות, הם יזכירו לך שאת יהודייה. אם לא אתמול, היום, ואם לא היום אז מחר. אם ככה זה היה 2000 שנה, אין שום סיבה שהיום זה ישתנה. זו התובנה שגרמה לילדת השמנת שלי לחזור ולזהות את הזהות היהודית שלה, סיפרה הפרופסור לאלי, החבר שלי. אתה מאמין, היא אמרה לו? לא רבנים החזירו אותה ליהדות. דווקא החברים האמריקאים שלה, שוחרי הצדק האנטישמים, הם שהחזירו לבת שלי את הזהות היהודית, ולי את השבת שמהם כל כך התרחקנו. לכן אמר לי אלי, לכן אהרון החלטתי לחזור לארץ. בארצות הברית אין עתיד ליהודים. החלום האמריקאי נגמר. כולם יודעים את זה. אלא אהרון, שלא לכולם יש חברים אנטישמים באוניברסיטה, ולכן הם עדיין שם. אני חוזר לארץ מרצוני, לפני שהאנטישמים הפרוגרסיביים יזכירו לי את זה, כי לשמוע את זה בעברית ומפרופסור לפסיכיאטריה, זה הרבה יותר ידידותי ומכובד מאשר מאנטישמים. אבל אתה יודע מה? מה שמפליא אותי, אמר לי אלי, זה שתמיד זה קורה. זו הרי לא הפעם הראשונה שעם ישראל מתבולל ומאבד את הזהות שלו, אלא שכל פעם מחדש, פתאום, ממש ברגע האחרון, אהרון,
מתרחש משהו לא צפוי שמשבש את תהליך ההתבוללות וגורם ליהודים לחזור לזהות שלהם. אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת. אפילו אתאיסט מקצועי שסוגד לאליל המקריות, אהרון, לא יוכל להתכחש. אפילו הפרופסור לפסיכיאטריה לא הצליח. זה נכון, אמרתי לו. זה בדיוק כך. ואגב, זה גם כתוב בהגדה שאותה אנחנו קוראים בליל הסדר. אחרי קדש ורחץ, אחרי שאכלנו מהכרפס וחצינו את המצה, לפני שאנחנו מתחילים במגיד, אנחנו קוראים קטע מקדים. אנחנו אומרים, הלחמען יד יאכלוה והתנה בהרעד דמצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. ואז אנחנו אומרים, אלי, השתה אחה לשנה הבאה בהרעד ישראל. השתה עבדה לשנה הבאה בני חורים. שאלת את עצמך, אלי, למה אנחנו פותחים את ההגדה דווקא בקטע הזה? מה הקשר בינו ובין ההגדה? וחוץ מזה, מה? כל היהודים בגלות היו עבדים שאנחנו אומרים, השתה עבדי? והתשובה פשוטה. אנחנו אומרים את זה בגלל הבת של הפרופסור. ליל הסדר, אלי, אמרתי לו, הוא זמן שבו עם ישראל בעבר יצא ממצרים. זה היום שבו הפכנו מאוסף לא מוגדר של עבדים לעם בפני עצמו. לכן דווקא ביום הזה, דווקא ביום ההולדת הלאומי שלנו, חכמי ישראל מזכירים לנו את הסכנות שאורבות לנו כאומה. זה לא סוד, אמרתי לו, שלאורך ההיסטוריה, עמים רבים, חזקים ועצומים הרבה יותר מאיתנו, נפלו למרות שקמו. אלא שמסתבר שבחלק גדול מהמקרים, לא המלחמות הכחידו אותם. ההתמאות וההתבוללות בעמים אחרים חיסלה אותם. לכן, בגלל התפקיד שהקדוש ברוך הוא מייעד לעם ישראל, ובעיקר בגלל הדרך הארוכה שבה הוא צפוי לצעוד, לכן דווקא בלילה הזה שבו התחלנו את המסע, ההגדה מזהירה אותנו מסכנת ההתבוללות, וגם מציגה בפנינו את המנגנון שימנע מאיתנו לעשות זאת. אנחנו אומרים, השתה החה לשנה הבאה בהרעד ישראל, השתה עבדי לשנה בני חורים. למה? כדי להזכיר ששני המצבים הללו תלויים זה בזה. זה או זה או זה. אנחנו קוראים את זה כדי לזכור כשאנו בגלות, שלמרות שהשתה החה יבוא יום ונזכה שיתקיים בנו לשנה הבאה בירושלים, וגם אם הדבר יארך זמן רב. הבעיה היא שבגלל אורך הגלות יכול להיות שנתייאש מלשנה הבאה בירושלים, ונעדיף במקום זאת להתבולל באומות. לכן ההגדה מוסיפה את השתה עבדי כדי להזכיר שאם נשכח את הלשנה הבאה בירושלים ונתאהב בגלות, לעולם לא נזכה להכרה כשווים בין שווים, אפילו לא מצידם של שוחרי השוויון והצדק. וזה כדי להזכיר לנו שאם התייאשנו מלשנה הבאה בירושלים, מה שנותר לנו לחוות זה השתה עבדי. ליהודים אין יותר מדי מה לעשות. יש שתי ברירות, הבנת אלי, או שהם יזכרו את הלשנה הבאה בירושלים, או שהם יהיו מופלים ומנודים וחסרי זכויות כמו עבדים. הם יצטרכו לבחור או להיות בני חורים בירושלים, או עבדים בגלות. ואם הם בכל זאת ינסו להיות בני חורים בגלות בלי לשנה הבאה בירושלים, יקומו לתחייה שוחרי השלום והצדק האמריקאים, ויזכירו לנו שהערכים מהסוג הזה לא כוללים, כמו שאמרנו, לא יהודים ולא מע"מ. זו הסיבה שאנחנו אומרים את הלחמה עניה בליל הסדר בתחילתו. כדי להזכיר לנו שאם עברו 2000 שנה ויהודים עדיין עורכים לילי סדר, זה רק בגלל שמה שכתוב בהלחמה עניה יתקיים בנו. זו גם הסיבה, אמרתי לאלי, שהפטרת שבת הגדול מסתיימת בפסוקים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, ואז והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. אתה יודע למה זה כתוב? כדי ללמד שעד בוא המשיח, גם אם הוא יתמהמה, עם ישראל יהיה מיוחד ושונה, ולעולם לא יזכה להיות רגיל או כמו כולם. הוא יהיה שונה, נקודה.
אלא שאם הוא יזכור את הייחודיות ואת הייעוד שלו ויצפה לגאולה, הוא יתייחד בכך, אבל אם הוא יחפוץ להתבולל באומות, הם כבר ידאגו לייחד אותו. לכן ההפטרה מסתיימת בפסוקים האלו, כי בהם מופיעות שתי האפשרויות שהזכרנו. אחת, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, וזה כשעם ישראל יזכור את הזהות היהודית שלו, ואם הוא שכח, הוא יחזור אליה מרצונו. והאפשרות השנייה, חס ושלום, פן אבוא והכיתי את הארץ חרם, ואז עם ישראל גם ישוב, אבל בעל כורחו. דרך אחת אם עם ישראל יזכור, ואחת אם הוא ישכח. אחת אם הוא ייחד את עצמו, והשנייה אם האומות ייחדו אותו. כשנפרדנו, שאלתי את אלי אם גם הפרופסור החליטה לעלות לארץ ישראל, ואלי צחק עוד פעם. אם היית גר באמריקה, אהרון, הוא אמר לי, היית יודע שהרבה יותר קל להתחיל לשמור שבת מלעזוב את סיר הבשר. אבל מי יודע, אולי דווקא בגלל המלחמה, השנה, אמר לי אלי, אולי השנה יהיו יותר יהודים שיאמרו לשנה הבאה מירושלים. חג שמח. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.